אז הרבה פעמים יכול להיות שהוא לא יבין מה זה אחדות, מה זה נפרדות, מה זה פה, מה זה שם. ואתה, שאתה כבר למדת וקראת, אתה אומר, כן, אני מבין מה זה אחדות, אני מבין מה זה נפרדות. אני לא במתחילים, אני במתקדמים, אני אפילו יכול ללמד אותו מה זה חווה נפרדות. עכשיו, אבל איפה פה ההטעיה? יש לך כאילו מתקדמים ומתחילים. אבל איפה פה ההטעיה? ההטעיה היא שהרבה פעמים, בגלל שאתה כבר למדת מה זה אחדות ונפרדות, אז אתה כבר תופס את זה בצורה ש... אתה כבר... יש מש... כאילו, הטעות שלך כבר הושרשה. הוא שעוד לא שמע מה זה אחדות ונפרדות, אז אפשר מההתחלה להסביר לו את זה נכון. אז אם פעם אחת נסביר לו את זה נכון, אז כל פעם שהוא יגיד אחדות, הוא לפחות תבין את הנכון. תבין, אבל הוא שכבר למד 30 שנה מה זה אחדות, ופרשו לו את זה לא נכון, זה כמו שהחבר שלך, שכל פעם שאני אומר לו אלוהים, הוא אומר איזה אלוהים? הדתי או זה, תמיד למה? הוא כל כך הושרש לו שאלוהים זה משהו מסוים, שאני חושב שאתה אומר אלוהים, הוא כבר לא מבין למה אתה מתכוון. עכשיו, מה שקרה אצלך זה בגלל שקראת כל כך הרבה ספרים, לכן גם כשאני מדבר איתך, אתה לא קולט מה אני מנסה לומר לך. אתה כאילו מנסה להגיד מה הוא, מוסיף לי למה שקראתי קודם, כי אני מדבר באותם מושגים, והמושגים מתפרשים אצלך לפי מה שהבנת אותם קודם. כאילו, עד היום לדעתי, אתה עוד לא, אתה לא ממש עוד הבנת, מה אני מתכוון בכלל שאני אומר אחדות? כי אתה אומר, יש לי את האחדות, ואתה תמיד אומר, אבל איך אני מסתדר בנפרדות. אתה אומר, אז אם הבנתי שהכל אחד, אז איך אני חי? אתה תמיד בסוף נשאר לי בהפרדה. ולמה זה קורה? כי לפני שהכרת אותי, אתה למדת המון רוחניות. אז אתה כאילו במתקדמים, אבל הרבה פעמים ההתקדמות הזאת, היא הרבה יותר לרועץ. עכשיו רגע, מה זה אומר, ההבנה הזאת, מה היא אומרת? היא אומרת שאתה צריך לנסות לפתוח דף חדש. לנסות כאילו, כשאני אומר משהו, אחדות, נגיד, נפרדות, מושג, אלוהים, באמת זה, אל תניח שאתה כבר מבין את זה כי למדת קודם, זה הבנתי. תבין, זה כמו נגיד, נגיד שעכשיו אני אגיד את המושג רשימו, אתה שואל אותי, מה זה רשימו? אני אומר לך את המושג רצו ושוב, מה זה רצו ושוב? כי אתה אומר, אין לי את המידע הזה קודם, אבל אם אני אומר לך, כשהכל אחד, אתה אומר, טוב, כשהכל אחד אני מבין, רק את הרשימו לא מבין. אז זה לא נכון, אולי גם את הכל אחד אתה לא מבין. יכול להיות, אז בואו, אנחנו עושים קבל עבודה למושגים. נכון, נכון, אבל אני, מה אני בא לומר? אני בא לומר שכשאתה שומע או לומד, תנסה לבדוק אם בכלל, כאילו, אל תניח שאתה מבין. תבין, אתה מאמין שאתה מבין את מה שאני אומר. אז אתה אומר, אבל זה לא מסתדר לי. נכון, כי אתה לא מקשיב מה אני אומר, אתה מקשיב מה אתה חושב שאני אומר. בסדר, אז בגלל זה שהדוגמה שאתה אומר לי אחדות, אז בואו נצטרך באיזשהו דרך להגדיר מה זה אחדות, על איזה אחדות אתה מדבר. גם בואו נסביר לך מה זה אחדות. אז תבין שאם תבין אותי, לא לך שאלות, סתכל. יש שני דברים, תגיד שני דברים, שני הפכים. טוב, רע. לא, זה ברור, תבחר השניים, נגיד מעברר או מזגן, דוגמה. מעברר או מזגן. עכשיו אתה יכול להגיד, עכשיו, יכול להיות לנו שלוש אפשרויות בין המעברר למזגן, בייחוס שלהם. יכול להיות שזה יותר טוב מזה, יכול להיות שזה יותר טוב מזה, ויכול להיות שהם שווים, נכון? כן. עכשיו, אתה מסוגל במוח שלך לתפוס שזה יותר טוב מזה, אתה גם מסוגל לתפוס שזה יותר טוב מזה. אתה גם מסוגל לתפוס שאין הבדל ביניהם. נכון. אבל אתה לא מסוגל לתפוס, זה סגור לנו. כן. עכשיו, מה השאלת המפתח שלך תמיד? אתה אומר, מה אתה תמיד שואל? אתה אומר, כשאני תופס שזה שווה לזה, אני לא מצליח לתפקד במקום שאומר שזה יותר טוב מזה. נכון? זאת שאלת השאלה שלך. נכון? אנחנו מסכימים? כן, כן. יפה. זאת אומרת, שאיך אתה תופס אחדות? אתה מבחינתך, אחדות פירושו להגיד זה שווה לזה. אתה אומר, אז אם אני אומר זה שווה לזה, אז אני לא מסתדר בעולם של הטוב והרע, אז אני לא יכול לקבל החלטות, אני לא יודע מה לעשות, אני לא... זה נכון? כן. וזה אומר שלא הבנת מה אני מתכוון אחדות. אחדות פירושו, לא שאין הבדל בין זה לזה. להגיד שאין הבדל בין זה לזה, זה צורה מוגדרת. זה אחדות מוגדרת. האחדות שאני מדבר עליה זה משהו אחר. זה אומר שאין הבדל בין לומר שזה שווה לזה, לבין לומר שזה טוב מזה, לבין לומר שזה טוב מזה. ואת זה אתה לא יכול לתפוס. וזה נקרא אחדות. תבין אותי? אם תצליח לתפוס, אם אתה תצליח להבין שלהגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, זה נקרא אחדות, אם את זה תצליח להבין, לא תהיה לך את השאלה אם אני אומר שזה אחדות, אז איך אני אגיד זה טוב מזה? כי אין הבדל ביניהם. תבין אותי? אתה שמעת טריליון פעמים את המושג אחדות לפני שהכרת אותי. אמרו לך, מה זה אחדות? אחד. אין הבדל בין זה לזה. אז אתה אומר, אם אין הבדל, אז איך אני מחליט, איך אני עושה, איך אני חי, איך אני פועל, מי פועל, למה פועל, איך זה? אני מסביר לך שהשאלה נכונה, ולכן זה מראה שזה לא במוחלט. עכשיו, אחדות אמיתית זה אומר, שלא שאין הבדל בין זה לזה, שגם את זה אנשים קשה להבין, מה, אין הבדל בין חי למת?
איך אמרת כזה דבר? אבל גם זה לא אחדות. מישהו שחושב שאין הבדל בינך לאמת, הוא לא באחדות. כי אם אין הבדל בינך לאמת, אז למה שאני אוכל בבוקר, לדוגמה? אחדות אמיתית זה שאין הבדל בין חי למת, כאילו, אחדות אמיתית... כאילו חי יותר טוב ממת, וכאילו יש הכל. לא, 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 לא. אחדות אמיתית זה כוונה שאין הבדל בין חי ומת שווה, מת יותר טוב, חי יותר טוב. אוקיי, הבנתי. אין הבדל בין... אין הבדל בין הדברים. כאילו שזה שווה לזה, שווה לזה, שווה לזה. ואם הבנת את זה, עכשיו איזה שאלה יש לך? מי קם בבוקר? ההוא שאומר, זה יותר טוב מזה. אתה אומר, רגע, אבל זה לא אחד, לא, זה כן אחד. כי אמרנו, אין הבדל. תבין את הנקודה. זה יפה, לא, לא. תסביר לי את. תסביר, תסביר לי. לא, לא, אני רוצה שתסביר. אם בן אדם מבין שאין הבדל בין... חי למת. זה גם... חי יותר טוב ממת, ומת יותר טוב מחי, אבל גם אין הבדל ביניהם. זאת אומרת, שלושת הדעות הן שוות. בדיוק. אם הוא לא מבין את זה, אז... אז יש לו שאלות. כי אז או שזה רק נפרדות, או שזה רק אחדות, אבל זה לא הכל ביחד. יפה. ואז יש לו את הקונפליקט, שהוא שואל אותי מימי הביניים. אם אני מבין שזה אחד, למה שאני אוכל בבוקר? זה שאלה שלו. אבל זהו, אז למה לא הסברת לי כאילו את זה? אתה תזבזה פחור ומבין אותי, רק שגם אתה הסברתי מה הישוב. יכול להיות, אני... רק פשוט, לא היית... רק פשוט, ואני אגלה לך סוד, גם אתה תשאל לי את השאלה הזאת גם עוד פעם. לא, עכשיו אני כאילו, ירד לי הסימון מאוד יפה. כי אם כך סומן, אני אומר, מה ההבדל בין זה לבין זה, נכון? אז זה יותר טוב מזה. פעם אחת. או שזה יותר טוב מזה פעם אחת. יתרון חיסרון, יתרון חיסרון. שזה שווה. אז אם אני כאילו, וכמו שדיברנו על מקודם, שאתה אומר, כמו שמה שהוא אמר, אולי, אולי גם צד שני, שאמרת, הוא רק אומר, הוא רק אומר. אבל אם אני יודע להסביר למה זה יותר טוב מזה, רק אני יודע להסביר למה זה יותר טוב מזה, רק אני יודע להסביר למה זה וזה שווים, והכל בו זמנית. וכאילו, ואני מצליח כאילו להבין, אז באיזשהו... בו זמנית. אני כאילו רואה בו זמנית, אז אני רואה שבאיזשהו מקום סנגרתי על עצמי את כל הפינות. את כל התמונה. עכשיו, עכשיו אתה לא יכול לשאול שום שאלה. נכון, עכשיו. או במילים אחרות, עכשיו אתה יכול לשאול כל שאלה. בסדר, אבל עכשיו... זה עדיין, אתה בא אחד. אבל עכשיו זה כאילו יושב. אני רוצה להסביר עוד דבר. אם אתה יכול להסביר שזה יותר טוב מזה, אתה יכול להסביר גם שזה... בוא נדבר על המעבר המזגן. אם אתה יכול להסביר שמזגן יותר טוב מהאוורר, אתה יכול להסביר שמאוורר יותר טוב מזגן, אתה יכול להסביר שמשווה, זה עדיין... זה הגדרה עדיין לא מדויקת. אני רוצה להסביר יותר טוב את הנקודה. אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול להסביר שנייה למה מזגן יותר טוב ומעבר, להסביר. אנחנו מסכימים שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות? יפה. תתרכזו טוב טוב. כשאני אומר להסביר שמזגן יותר טוב ומעבר, ומעבר יותר טוב ומזגן, אני לא מתכוון לומר שאתה מבין למה בזה יש יתרון וחיסרון, ובזה יש יתרון וחיסרון. אני לא מתכוון לזה. לא, לא. מתכוון למשהו אחר. אני מתכוון שאתה מסביר למה מזגן יותר טוב מאוורר, מסיבות מסוימות, שהן טובות, ואחר כך אתה, ואז ממילא זה אומר שהמאוורר יש לו תרעות, כי יש לו... כן. ואחר כך אתה מסביר למה הסיבות הטובות האלה, למה הן רעות. לא שאתה אומר בזה יש יתרון ובזה יש יתרון. זאת אומרת, היתרון שבזה הוא בכלל חיסרון. והחיסרון שבזה הוא בכלל יתרון. הבנת? למה, למה? כי יש בעיה שאומר, נגיד לדוגמה, קחו דוגמה, נגיד איזה כוס הזו. בסדר? כוס, חצי כוס מלאה, חצי כוס רכה. שמי חצי. אבל תראה, בוא נגיד שזה, יש לנו שלוש מערכות יחסים. כן. זה יותר טוב מזה. כן. זה יותר טוב מזה, וזה שווה, נכון? נכון. ואופציה שזה נבדל בין האופציה. בסדר, גם. מה בן אדם יגיד? הוא יגיד, יש יתרון בזה שזה ריק. יש יתרון בזה שזה מלא. נכון. ואתה יכול להגיד שאין הבדל. עכשיו, אני אומר שכשאתה אומר זה יותר טוב מזה, וזה יותר טוב מזה, עכשיו אם יש לך מה טוב בזה, ברק, אתה תמצא לי הסברים. כן, שזה יותר קשור ביד להחזיק, סתם הוא. מה טוב במלא, אתה תמצא לי הסברים. אני אבל רוצה שאתה תגיע למצב שאני אומר לך מה טוב ברק, אתה מוצא לי הסברים, ואז שאני אומר לך, אחר כך מה, למה זה יותר טוב, המלא, אתה בעצם, אתה כאילו לוקח את היתרונות, את אותם יתרונות שיש ברק, את אותם יתרונות, תסביר לי למה יש במלא, את אותם יתרונות, לא יתרונות אחרים, אל תגיד לי, כן, תראה, פה יש את הצד הזה, לא, תסביר לי למה כל מה שיש פה, היתרונות שפה נמצאים פה. היתרונות. היתרונות, וגם ההיפוך. נכון. אני כאילו אומר שאת אותו יתרון. דוגמה, כאילו, אתה משהו אחר. נגיד, תיקח את האבטיח. בוא ניקח בן אדם חולה.
אני לא מבין מה הקשר בין זה. רגע, רגע, אני לא, רגע. לא תמיתי, הכוונה. אין קשר, אתה יודעת פה על הבנה נרחבת. אני קשה לי להתמודד עם בן אדם שאומר אין קשר. לא, סליחה, סליחה. אני נראה לי שאין קשר. נראה לך שאין קשר גם, קשה לי להתמודד איתך. אתה שואל אם יש קשר או שנראה לך שאין קשר? האם יש קשר? יפה, אז התשובה היא שיש קשר. אני טוען שאם אתה תברר את האמת עד הסוף, אתה תראה ששום דבר לא מחויב, ואז בעצם זה אומר שכל דבר אתה יכול להסביר אותו לשני צדדים. אני מבין מה שאתה אומר. זה כאילו שאתה עושה עם הסוגר. לא, אבל עדיין יש דברים שאתה לא התעסקת בהם, ועדיין צריך להפעיל את הסכם בשביל. מה זה קשור? לא יודע. שנייה. בוא נקרא בנאדם חולה. כן. זה טוב להיות חולה? רע? לא. הרוב האנשים יודעים שזה רע? כן. למה זה רע? כי זה לא חדר את החיים. ואז אתה פחות מאושר, ואז אתה בסוף פחות מאושר. זאת אומרת שבנאדם שאומר שלהיות חולה זה רע, הוא מסביר את זה מהצד שלהיות חולה זה פחות נהיה פחות מאושר. עכשיו, אני רוצה שתסביר לי למה להיות חולה זה עושה אותך יותר מאושר. כן, כי אתה חולה, אתה מעריך את החיים, אתה מעריך... לא, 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 כי אתה אחר כך מעריך את החיים. למה בחולי עצמו אתה יותר מאושר? יש הסברים. כי החולי... למה גם תהיה חולה לצופחי אחד אתה יותר מאושר? שנייה. בוא נתקע. אתה לא יודע למה. אני יכול לתקע אותך הסברים. אבל אם היה לך שכל, והיית מסתכל על הכל מבחוץ, והיית רואה את ההיפוך של כל דבר, אז מה הבעיה? הדבר הכי רע בעולם, אתה יכול להסביר למה הוא טוב. אתה מבין? כאילו מה שאני בא להגיד, הבן אדם יש לו בראש מערכת של טוב ורע. עכשיו, באותה מערכת של טוב ורע, יש לך כאילו, זה טוב, זה טוב, זה רע. עכשיו אתה מסתכל על משהו, אתה אומר, במשהו הזה יש יתרונות וחסרונות, במשהו הזה יש יתרונות וחסרונות, אבל זה לפי המערכת של הטוב והרע. עכשיו, זה לא מספיק טוב. זאת אומרת להגיד, כאילו אם יש לך מערכת של טוב ורע קבועה, ולפיה אתה אומר, בזה יש יתרונות החסרונות, ובזה יתרונות החסרונות, לא, לא, אז זה לא מה שהתכוונתי שאתה אומר שזה גדול, שזה טוב מזה. אני רוצה לומר שאתה תגיד, יש לי מערכת של טוב ורע, ולפי זה יותר טוב, ועכשיו אתה הופך את מערכת הטוב והרע שלך, ולפי זה יותר טוב. יכול להראות את דוגמה על הבריא והחולה? בוא תיקח דבר שהוא הכי רע בעולם, נגיד. חי מת. מה? חי מת. חי מת. לסבול כל החיים, נגיד. נו, אבל אם לסבול... דוגמה, דוגמה, זה מה יכול להיות טוב בזה? זה המקסימום רע הקיים, נכון? נכון? אתה יכול להתרגל בזה, וזה החיים שלו, זה מה יש. תקשיב, תקשיב. מה הדבר הכי רע שיכול להיות? מה הדבר שיש בו הכי הרבה חיסרון? לסבול כל החיים. יפה. עכשיו, זה נכון. עכשיו, אתה אומר, עכשיו, אם אני אגיד לך, אז תגיד לי, כן, אבל אני יכול למצוא משהו טוב גם בסבל. לא, אתה תרגל לך. רגע, שנייה. שנייה, כל אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. עכשיו, יש לנו סבל מול תענוג. עכשיו, מה אמרתי? אמרתי שאתה צריך להבין למה סבל יותר טוב, למה תענוג יותר טוב, ולמה הם שווים ואת הכל בו זמנית. עכשיו אני רוצה לחדד. יבוא בן אדם ויגיד, אני יכול להסביר לך מה היתרונות שבסבל, אני יכול להסביר לך מה היתרונות שבתענוג, ואני יכול להסביר לך למה הם שווים. כן. וזה לא מספיק טוב. כשאתה מסביר לי מה היתרונות שבסבל, ומה היתרונות...